סדר יום חדש, תודה שהצטרפתם אלינו. אז אומרת מורן מזור תהיה כאן הבוקר ותספר לנו על העבודה עם אייל גולן ועל האלבום החדש שלה. אנחנו נדבר על הדרך הנכונה להכניס בן או בת זוג חדשים למשפחה ואיך מתחשבים גם בילדים, ונשמע כמה עצות מעשיות להפחתת ההוצאות בחגים במידה ניכרת. בואו נעשה סדר יום חדש. הנושא הבא שלנו, אחרי שהחופש הגדול הסתיים, מגיעים החגים עם הוצאות מרובות וצורך להיערך בהתאם. יש לנו כמה עצות פרקטיות מנעמי איילון, מאמנת לכלכלת המשפחה. אז בוקר טוב. בוקר טוב, איזה כיף להיות פה. אוי, איזה כיף שאת פה. אז כמה ניתן באמת לתכנן מראש את ההוצאות של החגים? אוקיי. בעולם אידיאלי, כן. רצוי לתכנן חצי שנה מראש. חצי למה שנה? חצי שנה מראש? כי יש לנו שני חגים מרכזיים ביהדות. ראש השנה, ופסח. וביניהם חצי שנה. אוקיי. אז חצי שנה לתכנן מראש. אנחנו יודעים שעוד חצי שנה יגיע החג. אז בואו נתכנן חצי שנה מראש איך אנחנו רוצים לחגור. אולי רוצים לחגור בבית, או להתארח, או בבית מלון, או בחוץ לארץ. כן. וכל זה כרוך בהוצאות. ואז אם אנחנו מתכננים חצי שנה מראש, בעצם יש לנו זמן להתארגן מבחינה כלכלית, ולשים כסף בצד, בשביל... זאת אומרת, ממש לחסוך כסף בשביל בוודאי, החג. בוודאי. תראי, אם יש משפחה מאוד מאוד גדולה, mm-hmm. בסופו של דבר זה לארח את כל המשפחה, זה יוצא באמת הוצאה מאוד, נכון, מאוד נכון. גדולה. איך בכל זאת אפשר להקל על ה... אז אחד הדברים שאני ממליצה עליהם, זה כשאני מארחת לבקש מהאורחים שמגיעים שיביאו משהו לשולחן, לאוכל. Mm. ואז ברגע שהם מכינים בבית משהו שהם אוהבים ובני המשפחה שלהם אוהבים כשהם באים ויש משהו מוכר וטעים שהם מכירים מהבית, זה נורא כיף. כן. מצד אחד. מצד שני זה חוסך למארחת הרבה כסף. Mm. וזה לא רק חוסך לה כסף, זה חוסך לה גם תרחה. כי גם ככה במילא היא צריכה, כן, לתרוח ולהכין את השולחן. ואז אם היא גם מכינה את כל האוכל לבד, היא נופלת מהרגליים. באים האורחים, אין לה כבר כוח לנשום. נכון, ואז אין מי שיעשה כלים. זה נורא, זה נורא, זה נורא טוב. אז זה גם חוסך לה בעצם כסף, זה גם חוסך לה בעבודה, ואז היא מגיעה יותר העננה לשולחן החג. אפשר גם לתת טיפ לצופים שלנו, שאם אתם מתארחים אצל מישהו, תציעו. נכון. תציעו, אולי הם רוצים להכין משהו קטן, אולי הם רוצים שתכינו משהו קטן, זה תמיד יכול לעזור. תגידי, מה לגבי הוצאות בלתי צפויות? יש... מתנות, יופי. אני יודעת. אז למשל, גם לחג וגם בכלל מתנות, לא רק לחג, אני מאוד ממליצה על לעשות מתנות לבד בבית. זה נורא כיף לשבת אפילו עם הילדים ולתכנן איתם איזה מתנה להביא לחבר או למישהו מהמשפחה שאנחנו אוהבים. Mm-hmm. ואז אנחנו משקיעים במתנה הזאת גם תשומת לב, שזה מאוד חשוב, גם את כל האהבה שלנו, וזה גם כיף כשיושבים ביחד כל המשפחה ומכינים משהו ביחד, אז מה לאיכות? כן. אנחנו תמיד חושבים מה לעשות עם הילדים. הנה, זה יכול להיות רעיון נחמד. רעיון מקסים, נכון. אז תני לנו כמה כללי זהב לתכנון נכון. קודם כל באמת לחשוב על מטרות, מה אנחנו רוצים לעשות. אוקיי. ואז כשיש לנו מטרה אנחנו בודקים גם סדרי עדיפויות, מה קודם, מה אחר כך. אז אם אני אתן סדרי עדיפויות, למשל בלטמים, פתאום הילד מגיע לי בן 13 ויש לו בר מצווה. אז מה זה פתאום? הילד נולד לפני 13 שנה, ידענו מתישהו שהוא יגיע לשם, שזה יקרה. אז זה אחד הדברים שאנחנו פוגשים אנשים אומרים, וואו, עוד חצי שנה בר מצווה, איך נחגוג? אז לתכנן את זה קודם, זה בסדרי העדיפויות שלי, אם אני רוצה לחגוג לו באיזושהי דרך שהיא באמת הוצאה מיוחדת. או חג, חצי שנה מראש, או חופשה בקיץ שעולה הרבה כסף. אבל את יודעת, אנחנו נגיד אומרים, אוקיי, אני אחסוך עכשיו לחג חצי שנה מראש, אבל בפועל לא ממש מצליחים לעשות את זה, יש לך איזה טיפ? באמת, איך לחסוך? תראי, קודם כל, אני חסידה של להשתמש במעטפות, כי כרטיס אשראי שאיתו כולם הולכים, בדרך כלל מפתה אותנו מאוד. אנחנו לא מרגישים כל כך את הכסף שמסתתר מאחורי כרטיס האשראי. הכסף פתאום הופך להיות משהו מאוד וירטואלי. כן, נכון. ואנשים... זה רואים על הילדים, אין לך כסף, תשלמי בכרטיס אשראי. כן, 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 כן. נכון. אז...
להשתמש פחות בכרטיסי אשראי כשיוצאים מחוץ לבית, כן. לשים כסף במעטפות ולדעת שנגמר הכסף במעטפה. כסף מזומן. כסף מזומן, כן. ממש, כן. אפשר לעשות את זה גם וירטואלי במחשב, היום הכל אפשר לעשות וירטואלי, מעטפות וירטואליות. עדיף אבל שזה יהיה מוחשי, כדי בדיוק, שזה אבל, באמת... אבל אוקיי. אם זה ממש כסף. עכשיו, איזשהו טיפ גם נחמד שאני אוהבת אותו. אחרון, כי אנחנו פשוט חייבים בסדר, לסיים. בסדר, זה גם, וזה מעניין, אתמול גם כן משפחה שבדיוק ישבתי איתה, אמרה שהיא משתמשת בזה, וזה מקסים. לשים איזה קופת חיסכון או צנצנת, וכשחוזרים הביתה עם הכסף הקטן, כל 10 שקלים, 5 שקלים, להכניס שם. וזה סגור, ואני יודעת שזה מיועד לאיזושהי מטרה מסוימת. מעולה. טיפ חמוד, תודה רבה לכם, שיהיה לכם בוקר טוב.